Yeah, why not? He loves that. Do you want to shake hands? Shake our hands. קודם כל לקראת הדוח, אני חושב שראוי שיעשה זאת גם מבחינתו של דני אטום, שתרם הרבה מאוד למדינת ישראל ולביטחונה, וגם מבחינת הרצינות של הנושא. לדעתי, לממשלת ירדן יש אינטרס בקיום קשרי השלום עם ישראל, קשרי השלום והביטחון, כשם שלנו יש אינטרס זהה איתם. וכמובן שההחלטה למי עומד בראש המוסד, כמו בשאר זרועות הביטחון של מדינת ישראל, היא החלטה של מדינת ישראל בלבד. זה הוא או לא הוא?